לעולם לא יחזור להיות מה שהיה. אבל הוא יהיה משהו אחר. הרבה יותר גדול, הרבה יותר חזק, כי כל מי שעובר את הדבר הזה, אין בו אין בו פחד. כשאתה חווה את החלום בלהות הזה, אין פחד יותר. כאילו, מה כבר יכול להיות יותר גרוע? אני דן טנדלר ואתם צופים ומאזינים לפודקאסט בשביל ישראל. ישראל נמצאת בנקודת זמן מכריעה בהיסטוריה שלה, צומת שבו אנחנו נדרשים לתיקון, לשינוי גדול ולחידוש. בכל פרק נפגוש אישיות ששינתה את המציאות בתחומה ושהשפיעה על כל החברה הישראלית. ביחד איתה נצא למסע להבין מה החזון שלה לישראל של אחרי 7 באוקטובר ואיך מייצרים תוכנית עבודה חדשה לישראל. היום מתארח אצלנו מישהו שכנראה אין צורך להציג, חיים ילין, חבר קיבוץ בארי. לשעבר ראש המועצה האזורית אשכול וחבר כנסת ביש עתיד, לשעבר. חיים, בדרך כלל אנחנו מתחילים בכמה עובדות שאתה כנראה מכיר. נולד ב-1958 בבואנוס איירס ארגנטינה. בגיל 18 בשנת 76 עלה לישראל והצטרף עם חלק מחברי קבוצת אתגר לקיבוץ בארי. שירת כחייל בודד בחיל השריון. בבארי היה אחראי, זה לא ידעתי, היה אחראי על ריכוז ערפת וניהול המרכז לגיל הרך שאולי אם יהיה לנו זמן אני אשאל אותך על ההבדלים בין גידול פרות וגידול ילדים <laughs> זה יהיה מעניין היה חשב הקיבוץ, הקים את סניף הבנק הפרטי הראשון עם הכספומט הראשון בכל התנועה הקיבוצית בישראל, שימש יושב ראש הקיבוץ, אחר כך יושב ראש גם בקיבוצים להב ומשאבי שדה ב-2007 עד 2015 היה ראש המועצה האזורית אשכול ואז הצטרף לכנסת, נשוי לזיווה, אומנית ילידת הקיבוץ, אב לארבעה ילדים אז חיים, אנחנו פותחים כל שיחה בשאלון אה, מיוחד, אשמח שתענה ממש מה שעולה לך לראש, במילה, במשפט. קודם כל, מה תכונת האופי הכי מאפיינת שלך? נתינה. למי אתה הכי מתגעגע? אוי. אחרי השביעי לאוקטובר, למאה ואחת חברים וחברות וילדים וילדות שלא יחזרו שנרצחו, ו... ואני יודע שאני לא אראה אותם יותר במדרכות של הקיבוץ. לאיזה ספר אתה היית רוצה לחזור? זו שאלה טובה, כי אני לא מסוגל לקרוא ולראות סרט. אבל הסיפור של רוזי הייתי חוזר אליו. וואו. שיר אהוב שהיית חוזר אליו גם עכשיו? אה... הוא יצא אחרי השביל אוקטובר. התקווה שש. וואו. גיבור העל. מדהים. הוא שיר שהוא פשוט מרגש, הוא נוגע בפנים, ויש לו, אנשים לא יודעים, אבל יש לשיר הזה גם ורסיה לחברי באר. זה לא ידעתי. כן. אז תקשיב, זה מדהים, זה שיר שתפס <laughs> את הרגע הישראלי הזה? זה גאונות. ממש. גאונות לגעת ברגש, דרך אגב. מה אתה הכי אוהב בישראל? אני נושם פה. כאילו, אני... אני אני. מה הכי מפריע לך בישראל? התרבות נהיגה, על זה שבן אדם יכול לרוץ מרתום ויחנה בחניית נכים, כי הוא תמיד ממהר. <laughs> זה הישראלי המצוי. מה מחבר בינינו, הישראלים? זה העבודה שלנו. אנחנו חייבים לעבוד על זה. בסוף המטרה היא שמצוות של אדם לחברו והערכים שמובילים לשם זה מה שחבר את כולנו. איפה אתה תהיה בעוד עשר שנים היום? אני מקווה שאני אמשיך בנתינה, שזה ה... זה המהות החיים שלי כנראה, אין דרך אחרת. עכשיו, בדרך כלל זו השאלה שאני שואל את כולם בסוף של השאלון הזה, ואצלך כמובן יש לזה משמעות מיוחדת, איפה אתה היית בבוקר השבעה באוקטובר? הייתי בממ"ד. זאת אומרת, בשש וחצי שמעתי, כן, שמעתי את הטיל יוצא, כשהטיל יוצא למרכז, לעבר האנשים שנמצאים פה, הבית רועד. כאילו זה כמו רעידת, מיני רעידת אדמה, אבל כל החלונות אתה שומע ורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורורור זה למרכז, זה לא קודם כל העוטף ואחרי זה למרכז. אז אתה מזהה לפי סוג השריקה? שזה... אנחנו כולנו, לצער רב, לימודי ניסיון עשרים שנה, פלוס, אני מבין כבר שזה מלחמה. זאת אומרת, אני אומר, אני יוצא החוצה, צועק לשכונה, חבר'ה, כנסו, זה הולכת להיות מלחמה. אין מצב שיש טיל על המרכז. בלי פצמ"רים על העוטף, וזה לא נגמר במלחמה. ובממד היית עם הבן שלך? כן, ואחרי עשרים דקות שמעתי את היריות, בעשרה לשבע, שמעתי צרורות. זהו, כבר הבנתי שהאירוע הזה הוא אירוע הרבה יותר גדול, ולאט לאט... אבל אני מניח שחשבת שזה היה כיתת כוננות של בארי? לא, כי כיתת כוננות, ובכלל, מי שעשה צבא יודע שלא יורים באוטומט. אתה אחרי זה בקרבות, אתה תשמע את הצרורות ואתה תשמע פק, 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 פק. כל פעם ששמענו בממ"ד פק, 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 נרגענו, כי הבנו שצה"ל שם באיזשהו מקום. כמה שעות היית בסך הכל? מ-6 וחצי בבוקר שנכנסנו לממ"ד, עד שעה חמש ורבע אחר הצהריים. מתי ש... אתה, בזמן הזה שאתה בתוך הממ"ד, מתי אתה מבין שזה משהו אחר? בין שבע לשמונה וחצי מתחילות להגיע הודעות. יש לי הודעות שאני כותב כבר בשמונה וחצי, לפי המידע שברשת, שבעצם אני כתבתי בארי לא תחזור ליאור בארי. כבר, כבר בבוקר לא? הבנתי, כבר הבנתי שזה אירוע ענק, בקנה מידה. מתי הבנת מה זה השבעה באוקטובר? אני לא מבין עד עכשיו. אני לא... אני לא בטוח שאני אבין עד הסוף, עד סוף חיי, מה זה השביל אוקטובר. אחרי בעצם, בחמש בערב, אתה יוצא מהממ"ד, ואז אני זוכר, הייתי באיזה מקום שסיפרת את זה, שזה יהיה... תספר רגע על הרגע הזה של היציאה. קודם כל, אתה רואה הכל שחור. ריח של פלסטיק שרוף, של אבק שרפה. אתה רואה גופות. דרך אגב, התמונה הזאת נמחקה. היא לא קיימת. אצלך. כן, אצלי, אצל הרבה מאוד אנשים. הגופות על הדשא, אתה לא רואה. אתה, אתה מבין לא שראית זוכ... את זה ואתה לא זוכר. כן, כן. אתה זוכר בגלל שסיפרת את הסיפור. כאילו זה בזיכרון הוורבלי שלך, כן. לא בוויזואלי שלך. הוויזואלי נמחק. גם השחור הזה שראיתי, כאילו אני מדמיין אותו. כן. עכשיו שאני מספר אותו, אני לא רואה את התמונה. היא נמחקה. הכל שחור ופיצוץ שאי אפשר לתאר אותו, כאילו, באמת. ואז נכנסים עוד פעם, עוברים לבית שליד, כאילו כל פעם נכנסים לעוד בית ונכנסים יוצאים, נכנסים יוצאים, תוך כדי ירי. עכשיו, היחידות צועקות אחת לשנייה, כי זה נגיד עוקץ או הוציאו אותנו. כן. המטכ״ל היו ליד ושייטת ליד והם צועקים אחד לשני אז המחבלים גם יודעים איפה הם כן. אז הם יורים אז תחת אש. אני מנותק, הגוף שלי אה, מנותק ממה, ממה שאני רואה לחלוטין, כאילו אני סוג של מרחב באותו רגע. חיים, זה צריך רגע להבין זה, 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 לא, זה אפילו לא הבית שלך זה מי שאתה, זה, זה בארי מה, איזה תחושה זה, אתה יודע, אתה נכנס לממד עם קיבוץ, מתפקד ירוק, ילדים, ואתה יוצא למציאות אחרת לגמרי של משהו שאתה הקמת, אתה, אתה והחברים שלך, זה משהו שאתם הקמתם במו ידכם. אתה לא חושב במושגים כאלה, ממש. אתה חושב במושגים שאם יצאתי חי מהאירוע הזה, כנראה יש, יש לזה משמעות. השחור והזה, זה נחרט, אבל זה לא אה, משמעותי. למה? כי את זה אתה יכול להחזיר. את זה החזרנו, אני בבארי, הכל ירוק. אם תראה בשכונה שלנו, הכל ירוק, הכל פורח. הגינות, הטפטוף עובד, המחשב של הגינות עובד, הדשא מקוסח, כאילו החלונות והדלתות וכל השכונה, הכל הוחלף, כאילו מה שניתן לעשות בעבודת כפיים וכסף, זה לא, זה, זה לא בעיה. אבל אי אפשר להחזיר את החברים שלך. זה הכאב העצום. כן. תסביר רגע למי שלא... איפה עכשיו קיבוץ בארי נמצא? הוא נמצא בים המלח? קיבוץ בארי נמצא בר... <laughs> בים המלח, בן גדי, בשתי מלונות בתל אביב, חלקו ב... נמצא בבארי, והקבוצה החמישית מפוזרת בין... Uh... מרכז מדינת ישראל בכל מיני מקומות. אנשים יחזרו לקיבוץ בארי? קיבוץ בארי יחזור להיות מה שהוא היה כמובן? הוא לא יחזור להיות מה שהיה. לעולם לא יחזור להיות מה שהיה. אבל הוא יהיה משהו אחר. הרבה יותר גדול, הרבה יותר חזק. כי כל מי שעובר את הדבר הזה אין בו, אין בו פחד. עברת, תראה, עברת את החלום שאתה קם ממנו בלילה. חלום בלהות הכי גדול. שאתה קם בלילה ממנו. כאילו, אתה לפעמים קם מתוך משהו שמאיר כן, אותך. כן. כאילו, שאתה לא רוצה בכלל... כשאתה חווה את החלום בלהות הזה, אין פחד יותר. כאילו, מה כבר יכול להיות יותר גרוע? מהדבר הזה, אין משהו יותר גרוע מזה. תחשוב כאילו במושגים <חיים> ש... חיים, זה משהו באישיות שלך? או שזה משהו... הרי אני יכול רק לדמיין, אני חושב שאפשר רק לדמיין, וגם זה בקושי, חוויה כזאת של פחד, של אימה, של שכול, של אבל, שאי אפשר לתפוס את זה בכלל. ואצלך אתה כל הזמן אומר, גם פה, שאתה מסתכל על זה, אתה אומר, קודם כל כך אני צריך להגיד תודה בכלל שיצאתי בחיים, וזה התסריט, אתה יוצא... אני מכיר המון אנשים שיצאו עד היום שבורים מזה לגמרי. זה, זה בחירה בסוף, זה לא רק אופי, זה בחירה. כאילו, נורא קל... תראה, אני לא יכול לקרוא ולראות סרט, ואני חייב להיות בתנועה כל הזמן, הוא אקטיבי. זה שאני לא בתנועה עכשיו, אבל אני אקטיבי. מולך ורבלית, אני עונה, אני חושב... שכת. אני לא יכול להיות פסיבי. אין לי מצב כזה, אין לי מצב בעיניים כמו שאתה יכול לשים לה, את הרגליים בספה כן. ולראות סרט, אני לא מסוגל, לא, אני מיד יקום, אני אנקה, אני אסדר, אני כל הזמן... זה לא היה ככה קודם. לא היה ככה קודם, כאילו, נורא אהבתי לראות אפילו כדורגל, נורא אהבתי לראות את זה. עכשיו, אם אני לא הולך לפאב או להיות עם אנשים, אם דברים לא זזים לי מול העיניים, כאילו, אז המסך יכניס אותי לדיכאון, הבחירה... לא להיכנס למקום הזה של הדיכאון, היא בחירה שלך? כן. מי שירצה להיות שם במקום הזה, אני חושב שהוא יסבול כל החיים שלו. אנחנו נצטרך לעזור לו לצאת מהמקום הזה, אבל אתה לא יכול. זה כמו ילד, אתה אומר לילד קטן, אל תיגע בחשמל, אל תיגע בחשמל. הוא ייגע בחשמל, אתה יודע את זה, נכון? טוב. אתה אומר לו, אל תיכנס למקום הזה, כי הוא מקום דיכאוני, אתה לא תוכל לצמוח ממנו. אבל הוא ייכנס לשם, כי ככה. זה, אין, אין, אין לך לפעמים מה לעשות עם זה. התפקיד שלנו זה לחזק את הקהילה ולחזק את הפרט בתוך הקהילה. תגיד שהצבא, בימים האלה בעצם הצבא סיים תחקיר על מה שקרה בבארי, שבעצם זה קרב כמובן שכולם דיברו עליו. כולנו שואלים איפה הצבא היה בשבעה באוקטובר, וספציפית בבארי. ובעצם הצבא בא לקהילה, לקיבוץ, ואומר הכנו תחקיר. לפני שבכלל אני רוצה לגעת בתחקיר, כי זה מאוד מעניין אותי, מה התחושה בכלל? הרי אתה משבר אמון ענק בין החבר'ה שגרים בעוטף, בין אנשי הקיבוצים, בין אנשי הערים, לבין הצבא, ופתאום הצבא בא ואומר אני עושה תחקיר. איך בכלל המרגש שאתה מתכונן תראה, לדבר כזה? נקודת ההנחה שלי בסדר, ושל הרבה מאוד אנשים זה לא רק אני, זה שצה"ל זה אנחנו, זה עם. כאילו, לבוא ולשאול את השאלות איפה הייתם, ולבוא ולהתחיל להכפיש את צה"ל, או... זה לא יקדם אותנו <laughs> לשום מקום, בטח גם לא את צה"ל. לכן כשהם רוצים לתחקר, ולעשות תחקיר על מה שהיה, דרך אגב. הם עושים משש וחצי בבוקר בשבת עד שלושה עמים שכבשו בחזרה את בארי. בעצם אני אתרגם לך בשפה אזרחית, בסדר? כן, את כן. מה שהיה. היינו אלף מאה חברים, חברות וילדים, בני ערובה של שלוש מאות נוחבות בתוך, לא בית, בתוך קיבוץ שנקרא קיבוץ בארי. כן. עכשיו המשימה של צה"ל הייתה לבוא ולשחרר. אני לא שואל איפה הייתם בשש עשרים וחמש. כי لا, זה... למה זו שאלה מאוד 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 חשובה כי זה... ומעניינת? כי... שעלתה בהמון חיים של אנשים. נכון, אבל זה לאירוע הבא, אם יהיה. זה לא יחזיר אותי ולא יחזיר את ה-1200 נרצחים, 1500 אז נרצחים. אז מה כן מעניין אותך? אם, הם, אם אתה לא שואל איפה הם היו בשש עשרים וחמש? אותי מעניין מדינת ישראל ועם ישראל קדימה. איך האמון של צה"ל עם התושבים נבנה מחדש, איך האמירה הבסיסית של חייל, כשמוציא אותי מהממ"ד והוא אומר אחריי אנחנו נגן עליכם, אנחנו השכפ"ד שלכם, והוא שואל אותי בכל בית מי גר ואם יש אנשים שם, הוא בעצם אומר אחריי והוא נותן דוגמה אישית למה התפקיד של חייל. אני מסתכל על הנקודה הזאת, לא על הנקודה לפני איפה הייתם כי זה הנקודה של אור זה הנקודה של חושך וזה אותו צה"ל זה אותו צה"ל אני מסתכל עכשיו על אותו חייל וכל חייל שאומר אחריי וכל מפקד טנק שבתוך עזה וסג'אייה ובחניונס וברפיח נלחם כדי שנוכל לחזור עכשיו אני מסתכל על, על הצד הפוליטי על, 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 על מי שאמון על ניהול כל הדבר הזה ואני אומר הפוליטיקה ניצחה את הערכים אין בכלל, המילה אחריות היא לא קיימת בכלל, ודוגמה אישית בטח ובטח לא. זאת אומרת הפער שקיים בין בינם, בין החיילים לבין הפוליטיקאים, הוא פער שהתפקיד שלנו כאזרחים במדינת ישראל לסגור אותו לחלוטין. זאת אומרת אין יותר ממה שהיה אתה לא יכול להמשיך. אצל... זאת אומרת, אני אפילו אקח את זה יותר, זה לא רק הפער בין החיילים, הפער בין החברה הישראלית שהתגלתה בעוצמתה, אני בחיים שלי אני לא ראיתי דבר כזה, ולא רק במילואימניקים שאתה יודע, הגיעו וסיכנו את נפשם וגם חלק איבדו את חייהם, אלא גם באזרחים באז... ומה שאתם עברתם, והפער בין זה לבין המנהיגות הישראלית מעולם לדעתי לא היה כל כך גדול. אבל אני חוזר רגע שאלה כי אני באמת חייב, בסוף אחד מהעניינים של התחקיר זה תת אלוף ברק חירם שיש סיכוי שהוא גם יהיה אחראי במובן מסוים על השיקום ועל ההגנה שלכם <אח> אתם שאתם יושבים ביניכם בסוף בלי תקשורת, בלי זה אתם לא שואלים שאלות? אתם לא... זה לא מעניין אתכם? זה לא מכעיס אתכם? אני חושב שיש אה, פער גדול בין מי שאיבד שם בבית של פסי המשפחה של פסי, משפחת חצרוני, שפרוני, מי שאיבד שם, משפחת דגני, שאיבדו שם את האנשים, יש פער מאוד גדול בינם לבין מה שהם נוצרים בתוכם לבין אנשים אחרים. אני לא יכול להחזיר את הגלגל אחורה, אני... יכול להסביר מה התפקיד של מפקד אוגדה. אני עברתי כראש מועצה, הייתי עם ארבעה מפקדי אוגדה. תפקיד הראשון זה שמירה על, ה... על גבולות מדינת ישראל כדי להגן עלינו. ברור. זו... זאת משימה צבאית נטו, מאה אחוז. כן. תפקיד השני, שהוא לא פחות חשוב, הוא לחבק את הקהילות. זאת אומרת, להבין מה הצרכים של הקהילות. מה מביא לתחושת ביטחון, מה מביא לאמון מול צה״ל, מה קורה בכלל. ואם כאלו... אתה הולך לפגוש את מפקד האוגדה הבא, או. מה יהיה יותר קשה? להחזיר את הביטחון, להחזיר את האוגדה, או להחזיר את האמון? להחזיר את האמון תלוי בביטחון. אתה לא תוכל להחזיר את האמון אם אין ביטחון. לא תוכל. אוקיי? Okay? יבואו 100 איש שאין להם ילדים, שהם חושבים שהם מתפקידם להיות שם, מרגישים שהם צריכים להיות שם, הם נושבים במקום הזה והם צריכים להצמיח. ואתה יותר. מאמין חיים שהביטחון יחזור? אני מאמין, אני מאמין שזה לא מחר בבוקר. אני מאמין שאנחנו נכנסים למערכה שתיקח לא פחות מחמש שנים, אם לא יותר, ושהיא לא תלויה רק צבאית. אלא בעיקר מדינית, זאת אומרת, מי יהיה שם ברצועת עזה? זה משפט קריטי, כי אנחנו כולנו הפכנו להיות, אתה יודע, ביטחוניסטים, אבל בסוף אנשים לא מבינים ששאלת מי יהיה שם ביום שאחרי, היא קריטית, היא קריטית, כדי להחזיר את הביטחון למדינת ישראל. אני חושב ששם המפתח. זאת אומרת, אני אמרתי שצריך ללכת לארצות הברית, ולמדינות אירופה הנאורות שכל הזמן באות ו... מבקרות אותנו יחד עם מדינות מתונות ערביות ולהגיד להם חבר'ה הרצועה הזאת היא לא שלנו יותר אנחנו לא נותנים חשמל אנחנו לא נותנים שום דבר אתם דואגים להם אחד שתיים כל מערכת החינוך לדורות הבאים משתנה מקצה לקצה אין יותר שם ג'יהאד ואם זה לא יקרה אנחנו חייבים להמשיך להילחם כדי שהילדים שלי והנכדים שלי לא יחוו את מה שאנחנו חווינו. מתחב, אני איתך ואני רוצה אפילו להיות יותר, בו, אני ארשה לעצמי להיות יותר בוטה, okay. אני חושב שישראל צריכה להעמיד קווים אדומים, ולהגיד שלא יהיה יותר מנהרה אחת ברצועת עזה, ולא יהיה יותר טיל אחד, וגם אם זה ייקח שנה, גם אם זה ייקח דור, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו בשטח שהוא פחות או יותר הגודל של לוס אנג'לס, שדבר כזה יקרה. וזה צריך לרתום את העולם, ואני חושב שזה אפשרי. שאלה, מה השתנה בך, חוץ מראיתי ש... שעשית קעקוע? כן. איזה קעקוע? איפה? מה... שניים. איפה? מה? אם אתה יכול לשתף. זה עשיתי ביום השלישי. זה השביעי לעשירי 2023, כאילו התאריך הזה ילך איתי עד הקבר. זה... לא שאני צריך לקעקע אותו בשביל לזכור. אני רואה את זה זקור. ויש לי כמובן צמרמורת. כן. זה, אה... זה מזכיר זה... כמובן... שואה יישובית, זה מה שאני הרגשתי. מספר, של. כן. כן. זה שואה יישובית, כאילו זה, זה, זה... אמרתי לעצמי גם כשאני אזכה לחיים ארוכים ובריאים, עדיין לדעתי הזיכרון איכשהו יימחק, הוא יטעטע בנו, אז אני תמיד אוכל להסתכל על הזרוע ולהיזכר בשביל עשירי 20, 2023. אבל תיזכר במה? ב בשואה? בחוסר האונים? אני לא ראיתי כזה חוסר אונים יהודי מאז השואה. או שאתה תיזכר במה יצא או מה נולד ביום הזה. הכל. גם השכול, גם זה שיצאתי בחיים, גם החוסר אונים, כל מה שאתה אמרת זה הדבר הנכון, כי זה לא השואה שאנחנו חווינו כשאין לנו מדינה. זאת שואה שחווינו כשיש לנו צבא משלנו, יש לנו ממשלה משלנו ויש לנו מדינה משלנו. יש לנו בית משלנו, המקום הכי בטוח לעם היהודי, הכספת הזאת של העם היהודי שנקראת מדינת ישראל נפרצה. היא לא רק נפרצה אצלנו, היא נפרצה גם בצפון, היא יכולה לי בכל מקום. אני תמיד אמרתי שמדינת ישראל היא סוג של כספת שמחכה שכל היהודים יבואו. אנחנו שומרים על הכספת הזאת <אח> עכשיו הכספת הזאת נפרצה. והקעקוע והש... הזה? מזכיר את היום הזה? מה עוד, איזה קעקוע שני עשית? עשיתי את הקעקוע השני שעשיתי אותו לפני חודשיים פחות או יותר שרואים בית עם כלנית? רואים בית עם כלנית, כאילו שזה התקומה וזה התקווה, כאילו אמרתי אוקיי, הבנו, עכשיו זה היה תקופה שאני טיפלתי בעצמי, זאת אומרת יש פרט וכלל הנתינה אתה יכול לתת אותה רק אם אתה מספיק חזק, באיזשהו שלב המצברים מתרוקנים, זה, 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 זה כמו רכב חשמלי. <קקק> והיית, הופ, עומד, <קק> זהו. <קק> <laughs> <קק> אסור לי להיות במקום הזה, אז אתה צריך לטעין את עצמך. אז התחלתי גם טיפול פסיכולוגי, והתחלתי טיפולים בכל מיני... שעשית עשר... פעם או שזה פעם ראשונה? לא, עשיתי אחרי צוק איתן הייתי גם. שם, אבל לא טיפלתי רק ב... להיות ראש מועצה, שם טיפלתי גם בילדות ו... ובמיליון דברים שהייתי צריך לטפל בהם. למזלי זה די הצליח. ועכשיו זה מטפל לך ורק במקום הזה, במקום שאני כל הזמן נותן, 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 וצריך להטעין את הגוף. הילדות, אני מניח, בארגנטינה, בנוס כן, איירס? כן, כן. אני כן, כל כן. כך אוהב. כן. יש משהו בילדות, היום אתה מבין שהכין אותך לרגע הזה? יש הרבה דברים, זה לא רק בילדות. זה... זה... תחשוב, אני בחרתי בבארי. כאילו, למה בחרתי בארי? כש... קודם כל התפצלנו לבארי והחותרים. זה היה פעם אחת, אבל היו 270 קיבוצים. איך... איך בארי, כאילו? אני חושב שבארי. אני חושב שהרבה מאוד דברים רוחניים שקרו לי לאורך הדרך, כאילו הביא אותי לזה שאני בעצם ראש מועצה והביא אותי לזה שאני כראש מועצה עוברת עופרת יצוקה, עמוד ענם וצוק איתן וכל הדבר הזה הכין אותי למקום הזה שהוא השביעי לאוקטובר והשביעי לאוקטובר הזה יש, שיצאתי חי ממנו יש לו גם איזושהי משימה והמשימה שהיא בעצם מה שנקרא מפעל חיים זה לא רק הנתינה זה ה... איך אתה עושה שבתוך מדינת ישראל אתה בונה קהילה של קהילות עם דעות שונות, ואיך אתה בעצם מצליח לעשות או לחבר את האנשים. עזוב אחדות, אחדות זה כבר מילה שפג תוקף, אבל משהו בסיסי שנקרא לכידות. רגע תסביר למה פג תוקף? כי כולם לא מדברים, מדברים על אחדות, אבל אף אחד לא מדבר על לכידות חברתית. מה ההבדל? אחדות. אנשים חושבים, הנה עכשיו אנחנו צריכים להיות ביחד במדורה ולעשות תפוחת אדמה, לא, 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 לא. לכידות חברתית זה בעצם, המשמעות כמו שאני תופס, זה בעצם חברה רב גונית, שיש לה לפחות שלוש או ארבע דברים משותפים, שעם המשותף הזה אתה בונה את כל המגדל בבל הזה הענק של דעות, לא כן. של שפות. והדבר הזה זה... זה מצוות של אדם לחברו, זה החיבור לאדמה, וזה השיח. אנחנו עם הספר, הפכנו להיות עם של צייצנים, שאחד גומר את השני בשנייה אחת. כן. של פייקים, של חוסר אמת, ובתשתית כזאתי, אתה לא יכול לרפא את העם, אתה לא יכול ללכד אותו. מדהים. זאת אומרת, אתה אומר, בשפה שלי, דיברנו עד עכשיו על אחדות, שזה סוג של כור היתוך. כולנו צריכים להיות אותו דבר פחות או יותר עם משימה אחת, עם ערכים זהים. אתה אומר לא, להפך, אנחנו חברה רב גונית, אני אוסיף שזה אולי העוצמה שלנו, אבל צריכים להיות לנו ערכים משותפים, אנחנו צריכים להתעקש עליהם. כן, אתה יודע, כשלמדתי ביולוגיה, אז אמרו שהדבר הכי טוב שיש מבחינה גנטית זה שונות גנטית. כן. ככל שהשונות יותר גדולה, ככה... בעצם אתה יכול, השונות הגנטית במדינת ישראל, בגלל הפיזור הענקי שלנו מכל העולם. ולמרות שאנחנו מדינה סופר קטנה, בגודל. מדהים, בכל קנה מידה. Mm -hmm. אין, אין לי בכלל ספק. אבל מה, הי, מה היה בשבעה באוקטובר שהביאו אותך למסקנה הזאת? שאי אפשר מאותו דבר. זאת אומרת, שכל הדבר הזה שנקרא ללכת, דרך אגב, שלא הייתי שם אף פעם. כאילו, לא הייתי בשום הפגנה אנטי ביבי. הטענה שלי הייתה תמיד שאנטי ביבי זה לא אידיאולוגיה, זה משהו שהורס את המדינה, כאילו, אין לו תכלית לשום דבר. כי מה? כי השיטה תפוקה, לא ראש ממשלה נבחר באופן דמוקרטי. זה שאני לא מסכים לשום מילה ולשום דבר זה סיפור אחר לגמרי אבל השיטה תפוקה גם מחר בבוקר תשים בן אדם שיהיה הבן אדם הגאון ביותר שלא יהיה תראה כמה כוח יש לבן אדם הזה כן. זאת אומרת כולם לא מדברים על ממשלת ישראל תחזירו את החטופים כולם על מי מדברים? על ראש ממשלה לא יכול להיות דבר כזה אין חיה כזאת <אמשמעות> המשמעות של השיטה הזאת היא, היא תמיד של ראש הממשלה יכול לבוא, להגיד שהוא בחר בממשלה להגיד חבר'ה זה הממשלה והממשלה כשיהיה אסון יבוא יגידו לא אבל ראש הממשלה הוא ראה לנו ככה לעשות כי הוא ה... אין יותר מהדבר הזה אם העם היהודי שרד אלפי שנים זה בגלל שהיה תמיד מהסנהדרין או כל מה שאתה רוצה, הייתה קבוצת חכמים. לא היה בן אדם. היה נביא, היה משה רבנו, היה, אבל היה תמיד קבוצה. הדבר הזה צריך להחזיר. על... כשאני מדבר על לכידות חברתית, זה להקים קבוצה של קבוצות. שזה לדעתי אידיאל בלתי רגיל. ואנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו מסוגלים לעשות את זה. כל מה שאנחנו צריכים, שערכים ינצחו את הפוליטיקה, ולא הפוליטיקה תנצח את הערכים. אז תקשיב, אחת החוויות שיש לי איתך, לא יודע אם אתה זוכר, לדעתי זה היה חודש או חודשיים אחרי המלחמה, היינו בכזה מפגש של אמנת בראשית, שזה באמת קבוצה מדהימה של הרב תמיר גרנות ששכל את בנו אמיתי ולירון דמארי ואחרים, וקבוצה שהיה שם דתיים וחילונים ושמאלנים וימנים וכולם רצו לעשות משהו ודיברו על לייצר אמנה שאחר כך נחתמה גם ואני זוכר שזה היה מאוד אמוציונלי, ואנשים דיברו, חייבים לעשות עכשיו חוקה, וחייבים בחירות, וצריך לגייס את החרדים, וכל אחד דיבר עם ה... ואני לא אשכח, אמיתי, לעולם, שאתה הרמת את היד, ואתה אמרת לנו משהו כמו, חבר'ה, אתם מדברים על החומר, אתם מדברים על חומר, ועכשיו צריך לדבר על רוח. נכון. ואני ש... הרגשתי שאני בבית כנסת. כן. והשאלה שלי שלך, מה זה הרוח הזאת? תראה, לאורך החיים כל הזמן היה לי אירועים שמאוד רוחניים. זאת אומרת שאתה כאילו מרחף ואתה מתנתק מהגוף. זה חוויה שיספרו לך חלק שלקחו את אבקה לבנה או שישנו כן. ג'וינט. כאילו, אני לא צריך את זה, כאילו אני לא שם במקום הזה. יש אירועים בחיים שלי, שאני עברתי אותם, שהיה ניתוק טוטאלי. כאילו הייתה לי תאונה, ולפני זה היו לי עוד כמה דברים שקרו, שאותתו, ש... אישיים, דברים שקרו אישי... לך, כן. שאני במסוגלות מסוימת, כמו שאנשים עושים מדיטציה ומתנתקים, אני בלי לעשות את המדיטציה, בלי לעשות שום דבר, יודע להתחבר לאיזשהו מקום בגוף שלי, שהוא מביא את התודעה שלי. כאילו אני... אפילו לא יודע אם מדעית זה נכון מה שאני אומר, אבל זה משהו בפנים שמוציא בסוף מילים ממני ומאבד מילים שגם לא השתמשתי בהם לפני. כאילו, בכל אירוע כזה, כאילו, נפתח איזה לקסיקון חדש לגמרי, שכולו רוחניות באותו רגע. ואני, שבן אדם, שכל כלכלן במקצוע, שכל הזמן התעסק בייעוץ כיפסניק. כלכלי. כקסניק. וזה כאילו... בעצם מבין שבמשך הרבה מאוד שנים, זה נוגע גם לשביל אוקטובר קנו שקט. עזבו אותנו, תראו איזה יופי, שקט. בוא. עשית אקזיט, פי, שילמת מס הכנסה מהאקזיט, פי, זה... בית יותר גדול, שדרגת, אוטו יותר גדול, שדרגת. הילד, הילדים בטופ של החוגים, אחלה, מאוצר, מה עוד? כאילו, לאן אתה רוצה להגיע? כאילו, השאלה לשמה, זאת שאלה... לשם מה? השאלה הראשונה שאני שאלתי את עצמי, אוקיי, יופי, חיים, אתה קיבוצניק, אבל מה אתה רוצה, כאילו? שאל, אוקיי, אלה בחוץ שאתה רואה, אוקיי, עוד מיליארד, עוד מיליון, עוד... זה הרי... זה, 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 זה לא נגמר, כאילו, מתי הם עוצרים את הדבר הזה? כאילו, כמה כסף אבל... אתה צריך בחשבון הבנק בשביל לחיות טוב, או בשביל לעשות טוב לאחרים? אין לזה סוף. אבל זה, זה אושר? זה המרדף אחרי אושר באלף? זה המרדף אחרי משמעות? 아, 아, אני חושב שכל המדינה, כל התפיסה הסופר-קפיטליסטית שקרתה בעולם, הביאה אותנו לעידן של חומר, לא סתם אנשים נוסעים להודו דרך אגב, אתה חייב לאזן את הדבר הזה. אתה יוצא מהממ"ד ואתה מבין שהדבר הכי חשוב זה החיים. לא חשבון הבנק. אתה מקבל משמעות הרבה יותר עוצמתית כאילו ממה שהיית באותו מקום. ואני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לדבר בשפה הערכית והרוחנית. זאת אומרת, כאילו. אתה מגיש שיש פער בין התחושה הזאת שלך המאוד מאוד עמוקה לבין התחושה של עם ישראל היום? אתה היית רוצה שכולנו בעצם נעבור את המהפך הזה שאנחנו... שאלה קשה, אני אגיד לך למה כי אממ, יש לי ציפייה מעצמי ואני לא מגשים את הדבר הזה, כאילו אני, אני מדבר איתך ואני רוצה שזה יהפוך לפעולה mm -hmm. אבל אני נמצא בקטע הרוחני, הקטע הרוחני הוא לא קטע של פעולה, הוא קטע של תחושה וככל שהתרחקנו מהשביעי לאוקטובר, אז התחושה כאילו הפך להיות יותר מעורפלת. לא אצלי, אצלי זה תמיד נמצא שם, אבל אצל האנשים, אצל הסביבה. סוג של נורמליות שכולנו רוצים, אנחנו שואפים לנורמליות הזאת, אנחנו שואפים למ למקום הזה. אבל היא מאוד מוזרה, מאוד מאוד מוזרה. שפתאום פתאום okay. ההופעה הראשונה שאתה הולך אליה, החוג הראשון של הילדים, שפתאום עושים הופעה סיום, ויש בחוץ מלחמה, ויש חטופים, ובאותו יום, נקברים חיילים שלנו ואתה באיזה שגרה שאני לא יודע אפילו אם היא אמיתית היא שגרה כי היא אמיתית כאילו היא, היא שם היא שגרה אבל תסתכל אנחנו מוביל, מובילים אותנו ואנחנו מובלים לנרמול של השכול לנרמול של טילים לנרמול של הורים שהולכים על טיל ב... עכשיו ברמת הגולן. ברמת הגולן, ומשאירים שלושה יתומים. לא נתפס. ויותר גרוע, פעם על הסלמה קטנה היו מפנים את היישובים אחורה בשביל לעשות מבצע של יום, יומיים, שלושה, חודש. עכשיו מנרמלים לנו גם את הטילים, זאת אומרת דורשים מההתיישבות, מהקיבוצים והמושבים לחזור למרות שיש צבע אדום. כי במצב אחר, כבר מזמן הם היו מפונים. עכשיו דורשים מהם לחזור. מנרמלים גם את, ה, את הדבר הזה. אתה כי... כועס על זה? אני כועס כי זה, זה לא כעס. זה זה איך אתם לא רואים את זה? איך אתם לא מבינים את נפש האדם? כאילו אתם פוליטיקאים ואנשי צבא קובעים תאריך. דרך אגב, קבעו תאריך. שלוש פעמים שינו אותו לחזרה. עכשיו שינו אותו ל-30, זה היה צריך להיות ב-15 יולי, אחרי זה ל-1 לאוגוסט, עכשיו שינו אותו ל-31 לאוגוסט. זה חיי אדם, זה קהילות, זה ילדים. אתה לא יכול, ועכשיו אתה לא יודע איפה אתה פותח את שנת הלימודים, כי כל בתי הספר נמצאים בקו הקדמי, אבל אם הלחימה ממשיכה, אף הורה לא ירצה להביא... תסביר לי איך, אתה מכיר, אולי יותר מכולם, את, את העוטף, את יישובי הנגב המערבי, איך... אנחנו נשקם את האזור הזה אם עדיין יש טילים, אם עדיין הממשלה מגמגמת, איך זה הולך להיות? אחד המילה שיקום היא מילה שמשתמשים בה מהמבצעים, פה צריך לחדש חבל ארץ, לא, לא שיקום, ממש לא, צריך לחדש, צריך להכפיל את האוכלוסייה, צריך לבנות, צריך להכפיל את השטח של המושבים ושל הקיבוצים על חשבון שטחים חקלאים וצריך להשקיע זה. ולפתח את כל האזור. בחינוך וקומות תעסוקה. כן, כל מה שאתה יודע ואתה מכיר שצריך לעשות. אבל כל זה לא יקרה אם יש אי יציבות ביטחונית ואין ריפוי של החברה. אין את המילה, לקחתי אחריות, אתה יודע, עיצר אה, הגיע שלדג. זו הקבוצה השנייה שהגיעה לתוך בריא. הם הגיעו. כל היחידה הם הגיעו. לים המלח, והם ביקשו סליחה. ווא. הם הצילו עשרות... חבר'ה שנלחמו. נלחמו, הם באו לבקש סליחה. עכשיו, אתה נמצא ברמה הנפשית, כאילו בים המלח, רגשית, שאתה מקשיב לכל מילה, אתה... אתה... הסנסורים עובדים בצורה אחרת לגמרי, הוא ביקש סליחה. אנשים קמו, מחאו כפיים, כאילו, אנשים התרגשו. אני בפעם הראשונה הבנתי מה הכוח של הסליחה. כי לפעמים אתה אומר סליחה, הופ, זה יוצא לך באוטומט, מתוך נימוס, לא ממשהו בפנים, עמוק יותר. הוא ביקש סליחה. אתה מבין מה הכוח של הסליחה. הפוליטיקאים שלא לקחו אחריות ולא ביקשו סליחה, הם מפספסים משהו בחיים שלהם. עד כדי כך הם אטומים, שלא מבינים שלסליחה יש כוח. יותר ממה שלא להגיד שום דבר. כולה, אנחנו כל הזמן מדברים על אחריות, איך ההוא לקח אחריות, איך ההוא לא לקח אחריות, שזה גם תמיד מפתיע אותי למה מישהו צריך, אם אתה ראש ממשלה, אם אתה ממשלת ישראל, יש לך אחריות, זה התפקיד שלך, אבל אתה מדבר יותר, אתה אומר, הם צריכים לבקש סליחה. אני אומר שיש כוח לסליחה. אני לא מכריח אף אחד לבקש סליחה. אני חושב שיש לזה כוח אדיר. אתה יודע, אתה לא אומר את הסליחה כל יום. כאילו, אנשים דתיים שמים תפילים כל יום, אני שואל אותם, אתם שמים כל יום? זה כבר הופך להיות לרוטינה, למכונה, כאילו, אין משהו מבפנים. יש ימים שאתם מרגישים, וואי, כן. איזה... איפה הכוונה? אבל... בדיוק. ואז כשאתה מבקש סליחה, אם אתה אומר סליחה בגלל שאופ, וזה לא בא סליחה מבפנים, כי פגעת, אני לא מדבר על זה שדרכת על מישהו ברגל ופגשת סליחה. כן. זה משהו קצת שונה לגמרי, זה סליחה פנימית, רוחנית מבפנים. שגם הבן אדם שעומד בצד השני מרגיש את זה. כאילו, זה, זה, זה התדר הזה, זה לא קיים. הפוליטיקה ניצחה את הערכים, ניצחה את, אפילו את זה. אנחנו חייבים לבנות מחדש את הדבר הזה, את השפה הזאת. גם בפוליטיקה? כן, חד משמעית. מה זה אומר? היית רוצה לראות פוליטיקאים אחרים? היית רוצה לראות... לא הייתי רוצה לקרוא לזה פוליטיקאים, כי פוליטיקאים באים ממפלגות. מפלגה זה שורש של פלגנות, זה משהו ש... פילוג. אני, אני יותר טוב ממך. <אח> אין, אין, אין חיה כזאת. תחשוב היום שיהיו בחירות, ובעצם אנחנו כעם אומרים, חברים יקרים, כל מי שבא ומתבדל ולא בעד אחדות, לכידות חברתית והכול, אנחנו לא בוחרים בו. Mm -hmm. מבחינתנו, תתאחדו כולכם למפלגה אחת. לא משנה, כאילו. שתיים, נגיד, אבל כן. לא, <laughs> נגיד, לא, לא משנה. כאילו, זה המשימה של העם, זה לא המשימה של הפוליטיקא. הפוליטיקאים. כל אחד, אתה יודע, זה בסוף חמש מפלגות, שש מפלגות, כל אחד בבוקר כותב את דף המסרים. ואוי ובואי, אם חברי כנסת לא מתיישרים עם הדף המסרים, למחרת הם כבר לא, לא יהיו, ובפריימריז הבאים, אם יש, או בחירה של היושב-ראש, בכלל לא הם יהיו. אתה היית שם, כן. בשלטון המקומי, שגם זה אחד הדברים שלא לא חושב שמספיק מדברים, איך ראינו את העוצמה ואת החשיבות ואת האחריות של השלטון המקומי בישראל, וגם הפער בינו לבין מה שקורה בירושלים. היית גם בכנסת, קודם כל אתה, זה מעניין אותך לחזור לשם? לא. אני חושב שאתה, אני אגיד לך את זה אחרת. לך, לך יש, ולי כעם, יותר כוח להשפיע. על כל מה שאנחנו מדברים פה, ממה שהפוליטיקאים. כי הפוליטיקאים, אין להם את החשיבה הזאת שעכשיו אנחנו מדברים עליה. הם לא חושבים במושגים כאלה. הם חושבים במושגים של מנדטים. הם, הם, הם חושבים במושגים, אוקיי, עכשיו יש אירוע פה גדול, אני הולך לשם לנאום, או שנלחמים בשביל לתת את הנאום ולקבל את התמונה וללכת. הם לא עושים את זה מהלב, הם עושים את זה בגלל המנדטים, בגלל כן. הפוליטיקה. <אדם> והמעטים, שעושים את זה מהלב, הם לא שורדים את המצב הזה. אז אתה אומר בעצם, יש חשיבות לחברה האזרחית. למה שהאזרחים יעשו, מה זה אומר עליהם? תראה, תראה, אני, אני אגיד לך, בוא ניקח את אחים לנשק כדוגמה. החמ"ל שהם פתחו, שדי הותקפתי על זה שאמרתי נכון. אמרתי על האחים לנשק, שאם הם לא היו קיימים בחודש הראשון, אני לא יודע איך היינו שורדים. את המצב החברתי. מה הם עשו? הם הקימו מערכות חינוך, הם באו והביאו לא רק אוכל, כאילו, הם הביאו הם את כל... הם עזרו פינויים. אנחנו יצאנו בלי בגדים, בלי כלום. שום כלום, אין לנו כלום, בסדר? הם עשו את כל מה שצריך לעשות מבחינת זה שכל המפונים יקבלו את המקסימום שהם יכולים, ואני אומר לך שאני ראיתי את המשרדים נעזרים בהם. כן. עכשיו, יש ביהדות... את המפעלים, מפעלים כן, ש... ו... ויש ביהדות מה שנקרא הכרת הטוב והכרת התודה. אני כשהייתי ראש מועצה, הקמתי את... Uh, יחד עם המועצה ויחד עם המתיישבים, את יבול יתד, לא יבול יתד, הם היו שם, אבל בני נצרים, נווה ושלומית. והם לימדו אותי דבר אחד, בבחירות, כשאני רציתי להתמודד, הם אמרו, שמע, אנחנו לא יכולים לבחור בך. אמרתי... זה בסדר גמור, זה דמוקרטיה. אומר, אנחנו חייבים, לאורי נעמתי, למי שהיה, אנחנו חייבים את הכרת הטוב והתודה על זה שהוא דאג לנו בתחילת הדרך כשהוציאו אותם מעזה. ואז למדתי בעצם שיש הכרת הטוב והתודה. ואתה... לא מסתכל אחורה, אתה מסתכל קדימה. אבל למי שלא מכיר, בעצם אתה דיברת על אחים לנשק שבאמת עשו עבודה מופלאה בחודש, חודשיים, בחודש של מלחמה, אבל שאלו אותך, וצריך להגיד, איך אתה לא מתקומם נגד הקריאות לסרבנות, שזה היה לפני, היה לנו פה שנה של... כן. ומה אתה אומר על זה? זה בדיוק מה שאמרתי, הכרת הטוב והתודה. אתם לא רוצים לחזור למה שהיה, <אח> לפילוג שהיה. לפני השביעי לאוקטובר, אבל בשאלות שלכם ובאמירות שלכם, אתם מובילים, אתם לשם. מובילים לשישי לאוקטובר. יש לכם אחריות כתקשורת לבוא ולעשות את הדברים. וזה בדיוק הסיפור. הסיפור הוא הכרת הטוב והתודה, ולהסתכל כל הזמן קדימה, ולהסתכל על מה שמשותף ולא מה שמפלג. הפוליטיקאים מסתכלים על הצד השני, כאילו, של מה שאנחנו מדברים עכשיו. מה מפלג, מה מייצר את זה שאני אקבל יותר מנדטים, מה אני אומר היום בבוקר כדי שכולם, מה שנקרא בייס, יבוא איתי, ואני אומר לך, הבייס צריך להפוך להיות עם ישראל. כן. כאילו, אין בייס אחר. מאה עשרים חברי כנסת, מאה כל שיטה שלא תהיה, משרתת את עם ישראל, ולא עם ישראל לרגלי 120 עשרים אנשי, אנשים שחושבים שהשמש זורחת. אז אני רוצה רגע לשתף בעוד רגע אישי שהיה לי איתך, או שאתה לא מכיר? Okay. אני חושב שזה היה בערך חודש אחרי תחילת המלחמה, בערך בנובמבר, תחילת נובמבר, והיה, אני חושב שבכל המדינה, רגע מאוד מאוד קשה, שפתאום הבנת מה היה, ראית, אתה, כבר כולנו הכרנו את הפרצופים של החטופים של הילדים, ופתאום הבנת את עומק השבר, ומתקפת טילים, ו, ואז אני לא אשכח שראיינו אותך בטלוויזיה, אני חושב בערוץ 11, ואז אמרת חבר'ה, תרימו את הראש. <עוד> <עוד> ואני חשבתי שאני לא שומע, כאילו מי זה הבחור ה... אמרת חבר'ה, תרימו ראש. ועכשיו אני שואל אותך הפוך, האם לך היה רגע של שבירה? שאתה היית צריך שמישהו יבוא ויגיד לך, חיים, תרים את הראש. לא היה רגע של שבירה, אבל היה את ה... תראה, מי נשבר? מקל, משהו שעומד איתן, נשבר. אם אתה ספוג, אתה לא נשבר. אתה סופג. כן. אבל באיזשהו שלב אתה כבר רווי. כאילו, אתה... זה הפוך. אני התרוקנתי, כאילו, הייתי... והתרוקנתי. עכשיו צריך למרות עוד פעם את המכל הזה. אין, אין, אין שבירה לבן אדם שהוא מבין שהוא... הוא, הוא, הוא רך, כאילו, הוא לא, הוא לא קשה. כאילו, מי נשבר בסוף מי שקשה, כאילו. הקו נשבר, זה נשבר, כאילו, תחשוב, אם אתה עיגול, אתה לעולם לא תשבר, אתה בכל מקום אותו דבר, כאילו, עם קו ישר, אתה תחתוך אותו, כאילו, זה... ולא היה לך רגע של פסימיות, של אני לא יודע איך <laughs> אנחנו <דברים> יוצאים לא. מהדבר הזה? זה לא, לא, זה לא, זה לא, זה לא באופי שלי. דרך אגב, המשפט שאז אמרתי, תרימו ראש, אין לכם פריבילגיה להיות בדיכאון. נכון. כי אם אתם תיכנסו לדיכאון, מה אנחנו שיצאנו מהתופת? נכון. אין לנו באמת פריבילגיה לאף אחד להיות בדיכאון. זאת אומרת, מותר לך לבכות, מותר לך להיות עצוב, מותר לך להיות כאוב, מותר לך הכל, בסדר? אבל להיכנס לדיכאון זה בעצם תחשוב עכשיו על זה שבן אדם אחר צריך להוציא אנרגיות עכשיו בשביל להרים אותך כן. מהמקום הזה. אז אתה לא שולט בכל, אבל דבר תעים רגע... ראש, תעשה, תסתכל קדימה ותראה, זה, או, אמרתי את המשפט שאל תסתכלו על, ה, על האדמה, על הארץ, כי יש רק אדמה, ואל תסתכלו על השמיים, כי יש רק שמיים וכוכבים, אבל אם תסתכלו באופק אתם תראו את החיבור בין שמיים וארץ, כאילו זה בדיוק הנקודה. שצריכה כאילו להעיר אותנו כל הזמן, כל הזמן. שזה, זה, זה, זה המשימה שלנו, כאילו, היא, היא, אף פעם לא נגיע לשם, אבל אתה מכוון לדורות הבאים. דרך אגב, את זה, את הרוח הזאת שאני מדבר איתך, אין כמעט בן אדם דתי שלא גדל על זה. כן. רק שאנחנו מדברים שפה שהיא לא דתית, היא אחרת לגמרי, כן. אבל זה משותף. כן. במילים אחרות, כאילו, אבל זה משותף. כשאתה גדלת בבואנוס איירס, גדלת לבית יהודי, גדלת לבית ציוני, אתה מדבר על אדמה כאילו נולדת בעמק הירדן, <laughs> לא בבואנוס איירס. קודם כל, אבא שלי היה מאוד ציוני, זאת אומרת, מה שמעטים יודעים זה שהמשפחה עלתה לקיבוץ עינת, כשאני הייתי בן שלוש. אחרי זה עברנו לעזרא וביצרון, שזה היום פינוי-בינוי ליד ראשון לציון. הייתי חבר כנסת כשבאו וביקשו את הפינוי-בינוי של כל השכונה, אמרתי, חבר'ה, אני גרתי שם. זה היה שכונת עולים של שלוש קומות כזה. אז חזרתם לבואנוס אורס? המשפחה ירדה, כי לא הייתה כלימה. אחרי כמה זמן? אחרי שלוש שנים. אתה זוכר את זה. כן, אבא שלי היה מאוד ציוני, הוא תמיד היה, הוא היה מזכיר דרור רבונים בדרום אמריקה, כאילו מאוד... אז בשבילו euh... לא, לחזור אחרי שלוש שנים זה תחושת לא, כישלון. לא, לא, אה, כן, ברור, חד משמעית, חד משמעית. גם היה משבר אה, משפחתי, ההורים התגרשו, כאילו היה כנראה משהו שהוא אה, הרבה יותר גדול, אבל אה, המשמעות שפרויד צדק, שמה שחרוט לך בילדות או בשנים הראשונות זה בעצם אתה לוקח איתך כל החיים. זה נכון, כי לאורך כל הדרך אני רציתי לחזור למקום הזה, למקום של החולות שאין בטונים, אני זוכר, ולמקום של הקיבוץ. ואז כשהגעתי לבארי, פתאום מדיקטטורה בארגנטינה, כאילו, פתאום חופש. אתה מרגיש את החופש ואתה נושם. ו... ויותר מזה, היית שותף ליצירה. לי כן, אבל זו הייתה התחושה הראשונית שלי, כאילו, כש... אז... כן, המועדון שלנו היה בית כנסת, כי המועדונים הם בתי כנסת, המקום המפגש של הקהילה זה בתי כנסת. זה בבואנוס איירס. בבואנוס איירס, כן, ונוסעים עם אוטו בשישי שבת, כאילו, או באוטובוס, בשביל לפגוש את החברים שלך, אבל זה סוג של היהדות. אז כשאתה מגיע לקיבוץ, זה בערך המקום הכי פחות בית כנסת שיש. זה נכון. משנה את היהדות שלך? אתה יודע שכשהייתי שב... בצבא אז ב... היה רק ערוץ אחד, ערוץ אחד, ערוץ אחד וואו. ערוץ אחד. ערוץ זה אחד, זה לא היה, אחד, היה אחד. אחד. אפילו אפילו אחד. אפילו. כן. וניר מוזס, שהוא הוא, הוא, הוא נהרג כאילו בקולומביה, הוא בא לראיין ועשה כתבה, ואז הוא שאל אותי את השאלה עכשיו שאתה שאלת אותי. ואני אמרתי, לא, תקשיב, בארגנטינה אני הייתי יהודי. כי קודם כל אתה יהודי. זה הזהות שלך. כן. וגם אם רצית לברוח מזה, תמיד מישהו הזכיר לך שאתה יהודי כשיצאת מבית הכנסת. כשהגעתי לארץ, אני הופך להיות ישראלי. אבל זה מובן מאליו שאתה יהודי. זאת אומרת, אם לא היית יהודי, לא היית מגיע למדינת ישראל. זאת אומרת, כן. זה מתערבב. אתה... אתה עכשיו נלחם לא על להיותך יהודי, כי יהודי גדלת כזה, ואתה שם. אתה נלחם על להיות ישראלי, על להיות חלק מהחברה הישראלית, להיות כמו כולם, לעשות צבא ולעשות את כל מה שצריך בשביל שתהיה מקובל. זה מאוד דומה לילד חוץ קיבוץ, אז אתה ילד חוץ במדינת ישראל, כאילו עולה חדש. אתה נשאר תמיד עולה חדש, דרך אגב. אתה עכשיו מרגיש עולה חדש? לא, לא אבל תמיד יזכירו לך את זה. בגלל המבטא, בגלל המטליות, וכל פעם שארגנטינה תשחק במונדיאל, או ביורו, או במה בקופה, שלא כן. יהיה, או בקופה, תמיד יזכירו לך את זה, ותמיד יצפו ממך שתעשה הכי טוב על האש. גם אם אתה לא יודע לעשות. יש דבר כזה שארגנטינאים לא יודעים לעשות אסאדו? אין, אין דבר כזה, אני לא מכיר. <laughs> אבל יש כאלה שנולדו פה כנראה שפחות מכירים. <laughs> <laughs> תגיד, מדבר על זה שבעצם, אם אני מבין נכון, שניים מהילדים שלך חיים באוסטרליה? נכון. <laughs> אתה מבין את הבחירה הזאת שלהם? <laughs> אני מבין מצוין, זה ילדי הקסאמים. יש לזה מחיר. אתה... הם גדלים לתוך מציאות של צבע אדום. <laughs> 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 דרך אגב, הבת שלי שיש לה תכונות מאוד דומות לי. מבחינת הרוחניות. היא במשך כל השנים שאני זוכר אותה, הייתה מתעוררת בלילה והיא אומרת לי, אבא, הדמבות נכנסו הביתה. וואו. כאילו הדמבות הם המחבלים. היא לא ידעה להגיד מחבלים, אז קרא לזה דמבות, כאילו מונסטר. כשהגיע עכשיו, היא אמרה, אני חייבת לראות את בארי, להבין אם החלומות שלי זה מה שהיה שם. היא מאוד גם. כאילו, גם חרדתית וגם... ושני הילדים האלה, שהם הם חוו את מה שהם חוו, החליטו שהם לא מגדלים את המשפחה שלהם במדינת ישראל. ולפני שבע שנים הם פשוט עברו לאוסטרליה, מאוד קרוב למדינת ישראל, כידוע לך. אין <laughs> מקום יותר רחוק. זה <laughs> אין חיה כזאתי. והם מגדלים שם <laughs> את הילדים. <laughs> ושני ילדים נשארו בארץ. אני אמרתי שאנחנו חייבים לעשות ריסטארט על המקום הזה, ולבנות חברה שהיא הרבה יותר ערכית, הרבה יותר משמעותית, והרבה יותר בטוחה. למה? כי בצד האגואיסטי שבי, כאילו, וואלה, אם נצליח, אולי הם יחזרו. תחשוב <תכשוב> על זה. מה אתה אומר? יש עכשיו, אתה יודע, בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, דיבור על המון ישראלים שרוצים לעזוב את הארץ, שמסיבות, אתה יודע, די דומות, ויש הרבה ישראלים שאומרים, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו נסתכל על זה, ונראה אולי בחצי שנה-שנה הקרובה, יש הרבה זלזול מצד אחד, ומצד שני הרבה הבנה. מה, מה אתה אומר? איך אתה, איך אתה מגיב לדבר, לתופעה הזאת? זה הספיחים של הפלגנות, לאן שלקחו אותנו? כאילו משפחה שלי, חלק מהמשפחה, הם עברו לקנדה עכשיו. ואחיין שלי בצד של אבא שלי, יחד עם אשתו ושני הילדים, עכשיו יוצאים לספרד. לא תאריך חזרה, אבל כשאתה רואה את המספרים ואתה רואה שיש פער בין היציאות לכניסות במדינת ישראל, לא החופש הגדול, לפני החופש הגדול, ביוני פורסם. של בין 500 ל-550 אלף ישראלים שעזבו את הארץ ולא חזרו, אני מדבר על פלוסים. זה מכה מאוד קשה. Mm -hmm. אני לא יודע לאן הממשלה הזאת רוצה להוביל, אני רק יודע שבשיטה הזאת, זה מה שאני אמרתי, בהובלה הזאת, כאילו, לא תהיה קיימת מדינת ישראל. ואולי אני אוסיף? אף אחד, כל מי שאומר... שהמדינה שישראל חשובה מכל הוא משקר לנו בפרצוף. כי? כי הפוליטיקה והכיסא חשובים יותר מהמדינה. נקודה. זה השפה פוליטית, תבין, וזה השפה הערכית. זה שני דברים ש... חיים, זה שני... האסימון שנפל לי גם לפני... דיברתי עם חבר שגם עוזב את הארץ, ואתה יודע, בסוף זה כן הממשלה, וזה הביטחון, והצבא, ויוקר המחיה. אבל בסוף אני חושב שזה לא זה, אני חושב שזה תקווה. אם אנשים מהדור שלי, והצעירים יותר, יבינו שהמקום הזה, איך אמרת על הנגב, הוא ישגשג עוד, ושמפה אנחנו רק נצמח וזה יהיה מקום מדהים לחיות בו, שיהיה בו רוח, ושיהיה בו ביטחון, ושיש בו עתיד לילדים. אם יש תקווה, אנשים ירצו לגור כאן. בסוף אתה עברת לבארי, אתה עברת לישראל, כן, היה שם ציונות. אבל היה שם תקווה. כן, היה חופש, היה תקווה, והיה משהו שהוא מדהים, בכל קנה מידה, משהו שחיבר אותי. אבל זה מה שאתה אמרת עכשיו, זה בדיוק מה שהאחיינית שלי אומרת. היא אומרת לי, אנחנו עוזבים את הארץ לספרד. כי המדינה הזאת לא נותנת לי תקווה, אז אם היא לא נותנת לי תקווה, היא בטח ובטח לא תיתן תקווה לילדים שלי. אז מה עתיד? עזוב, אנחנו, מה העתיד של הילדים שלהם? אז מה המסו שלך לצעירים בישראל? לדור הצעיר בישראל. זה לא רק בישראל. לצעירים, זה התפקיד של כולנו. זה רב גילאי. אנחנו חייבים לשאוף להיות חברת מופת. עם הפוליטיקאים שלנו, אנחנו לא נצליח לעשות את זה. אנחנו חייבים להיות אור לגויים. שני הדברים האלה, הם צריכים להנחות אותנו. בערכים שלנו שאנחנו עושים את זה. והפוליטיקאים צריכים ללמוד את השפה הזאת ואנחנו צריכים לבחור את אותם פוליטיקאים שבסוף כשיבחרו יגידו אנחנו רוצים מועצת עם שתכתוב לנו את החזון של לאן מדינת ישראל הולכת במאה השנים הבאות. וכשאנשים, אנשי ציבור, יגידו לאותם, לאותם מועצת חכמים את הדבר הזה, אז אני אבין שהפוליטיקה שינתה את פניה. שאלה אחרונה, חיים, מה אתה מאחל לנו? בדיוק מה שאמרתי עכשיו. שיהיה לנו ממשלה, שיהיה לנו אנשים שיבינו שהם צריכים לשרת העם שמועצת חכמים תכתוב את החזון ושלא ימציאו ולא יהרסו את מה שכל אחד עושה, כאילו, תחשוב. כן. כל שר חינוך דורך על מה שהקודם עשה, כי שלי יותר טוב. כל אחד כזה מסוגל לסגור כביש בשביל לפתוח כביש חדש. למה? למה כל הדבר הזה? פוליטיקה איבדה לגמרי כיוון, ואנחנו, אני מאחל למדינת ישראל, שבעצם נעשה ריסטארט ונקים את ישראל 2.0. יפה. חיים, קודם כל, כל תודה, ותודה אז שגרמת לי ולכולנו להרים את הראש, ותודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה למורן פרארו, עורכת התוכן, לצוות ישראל היום. ניפגש בפרק הבא.